אנחנו עכשיו חוזרים לבח, בהמשך לשבוע שעבר, הערב באמת שהיה מאוד מענג על הקונצ'רטים הברנדנבורגים, אז נמשיך ביצירות התזמורתיות הנהדרות של באך. יש לו באמת די הרבה. יחסית לקנטטות זה לא הרבה, אבל כאילו זה הרבה יצירות תזמורתיות יחסית לכל מלחין פרט לבאך עצמו. אז העיקר הוא באמת הקונצ'רטי שאנחנו נשמע חלק מהם היום, הקונצ'רטי לכלי סולו ותזמורת. למרות שהסוגה הזאת היא לא סוגה חריגה בברוק, הקונצ'רטו לכינור למשל זה סוגה שמקדימה את באך עצמו. באך לא נולד כשהקונצ'רטו לכינור הברוק כבר היה קיים. הקונצ'רטו למשל לכלי מקלדת לא היה קיים. זה מין שכלול של באך, שבעצם היסטורית כנראה הראשון שהוא קונצ'רטו לכלי מקלדת, זה הקונצ'רטו ששמענו בפעם הקודמת, הקונצ'רטו ברנדנבורג החמישי. מבחינה כרונולוגית, זה כנראה הפעם הראשונה שיש קונצ'רטו בכלל לכלי מקלדת. עכשיו, למה כלי מקלדת? אנחנו נתמקד היום, עיקר הקונצ'רטי שבה חילחין, הוא לכלי מקלדת. יש שניים לכינור. לכלי מקלדת יש הרבה. למה הרבה? כי שוב, תלוי מי סופר את זה. יש שבעה קונצ'רטי שלמים, לכלי מקלדת אחד, עוד שלושה, כנראה, לשני כלי מקלדת, עוד שניים לשלושה כלי מקלדת, ועוד אחד לארבעה כלי מקלדת. אנחנו מתייחסים, כשאנחנו מדברים על הקונצ'רטי של באך, מתייחסים בדרך כלל לקונצ'רטי לכלי בודד, כי כל האלה עם השני, כאילו כשמדובר בכלי מקלדת, כי השניים, שלושה וארבעה, הם כנראה טרנסקריפציות של יצירות של ויוולדי, יש מחקרים די מורכבים על זה, אבל אלה יצירות באמת ש... שווה להתמקד בשבע יצירות, או האוסף שבאך עצמו אסף, נגיד ככה, של קונצ'רטי לכלי המקלדת שלו. זה אוסף שדומה לאוסף של הקונצ'רטים הברנדנבורגים. הוא אסף את זה, ושוב, כמו הברנדנבורגים, אנחנו לא בדיוק יודעים מאיפה, אנחנו רק יכולים לשער, ותכף אני אראה גם איך משערים, כי יש מחקרים מבוססים על המוזיקה האחרת שבה חילחים. אבל בסופו של דבר, בערך 10 שנים לפני מותו, ב-1739, יש לנו את העותק בכתב ידו של באך, שיועד באמת לאירועים של הקולגיום מוזיקום בלייפציג, שזה היה גוף של העירייה שבאך, בזמנו הפנוי עבד גם עבורם והיה מאמנה למוזיקלי של הגוף הזה. עכשיו, באופן מפורסם, היו את ההתכנסויות המוזיקליות האלה, פעם בשבוע או פעם בשבועיים, בקפה זימרמן, ההיסטורי והידוע, קנטת את הקפה, שוב, אם אנחנו מכירים, זה הציור הידוע של אותו הקפה, בשנות ה-20 בלייפציג. בית הקפה הוא כנראה באמצע, ו... פה הייתה אותה אגודה של קולגיום מוזיקלום בלייפציג, שעבורה באך לפחות איגד את אותם הקונצ'רטי לכלי מקלדת. זה מה שאנחנו יודעים. הוא היה מנהל המוזיקלי של זה. עכשיו, הפרשנויות לגבי מדוע ולמה הוא הלחין, הן נרחבות, חלקן מאוד מאוד רומנטיות, ואחרי שנשמע קצת מוזיקה אני אדבר עליהן. אבל בואו באמת נשמע קצת מהמוזיקה ונדבר עליה תוך כדי. יש הרבה מה להגיד על זה. אז נמשיך. אנחנו לא נדבר היום רק על כלי המקלדת של באך, אבל זה חשוב, גם כשאנחנו בכלל מנסים להבין איך לבצע את היצירות האלה. באך לא ציין בשום מקום איזה כלי מקלדת הוא הכלי מקלדת. אני כל הזמן מסתבך בלשוני בשביל להגיד קונצ'רטי לכלי מקלדת, במקום קונצ'רטי לפסנתר, או קונצ'רטו לצ'מבלו, או קונצ'רטו לעוגב. לא, זה קונצ'רטו לכלי מקלדת. איזה? בטוח שלא פסנתר, נגיד ככה, כי פסנתר פשוט לא היה. זה כלי שאני יותר מוכר. ועדיין, אחת מהגרסאות המפורסמות של הקונצ'רטו הראשון לפסנתר של באך, שגם נקראת על עטיפת הדיסק, קונצ'רטו לפסנתר, היא זאת של גלן גולד. נראה את העטיפה? אני לא אשמיע את כל ההקלטה הזאת, אבל אני רק רוצה שנתאם רגע. אני
עכשיו גלן גולד ודאי שהוא נהדר, וכתוב פה פיאנו קונצ'רטו. פיאנו קונצ'רטוס זה לא טייטל נכון, אלא קיבורד קונצ'רטוס. ואני אעצור את גולד, למרות שזה אולי עוול, אבל רציתי שנתאם את הצליל הזה. כשהוא נגמור את הפרזה הזאת נגיע להתחלה של הריטורנלו. חזרנו להתחלה, והצבע הוא אחר לגמרי באמת מהצבע שבך התכוון עליו, זה ברור. רק באמת להשוות, לפני שאני נכנס לזה, הרבה יותר קרוב לכוונתו של בך, זה זה. אותה היצירה, כן? שכן, פה כלי הסולו, בהקלטה הזאת, הדרך שבה מקובל להקליט את זה היום, מקובל. Across the board, זה על צ'מבלו, על הרפסיקורד. זה הכלי. אבל בך אפילו לא ציין הרפסיקורד. ואולי זה יפתיע, מי שבאמת לא מכיר בך לעומק, לא תמיד יודע, שהמקור של הקונצ'רטו הזה, כמו המקור של הרבה מאוד מהקונצ'רטי האלה של בך, מהשנים האלה שלו בלייפציג, מהתקופה הזאת, מבוססים על פרקים מקנטטות כמעט כמו שהם. והפרק הזה של הקונצ'רטו למשל, מבוסס על פרק קנטטה מהתקופה שבה בך רק הגיע ללייפציג. והלחין קנטטות מאוד עם תפקיד עוגב מאוד וירטואוזי באמת בשביל להרשים, וגם ניגן אותם אחר כך בכנסיות בדרזדן ובעוד מקומות. אז הפרק הזה, המקור שלו כנראה בכלל על עוגב. וזו לדעתי גרסה מפתיעה, אותי איתי, פעם ראשונה שמעתי זה פשוט הופתעתי, כמה שזה מדהים. דני, אפשר לפתוח מצלמות? אין לי, אני לא יודע איך עושים את זה. כך זה נשמע עם עוגב. עכשיו, זה לא בדיוק הגרסה, התווים הם לא אותם תווים של הגרסה שאנחנו רגילים אליה, כי זאת הגרסה שהיא פרק ראשון, הסינפוניה של קנטטה BWV 146 של בך. אז זה לא שזה טרנסקריפציה לעוגב של הקונצ'רטו, אלא הקונצ'רטו מבוסס על פרק הקנטטה הזה. ויכול להיות מאוד שבך אכן ניגן את זה עם עוגב, את הקונצ'רטו. קונצ'רטו לעוגב זה לא בדיוק סוגה מקובלת, נגיד ככה, אנחנו בתקופה הקלאסית ואילך לא מכירים. אוקיי. אז בואו נשמע את פרק הקונצ'רטו, באמת בגרסה כנראה הדפיניטיבית, כנראה הנכונה, כנראה שזאת הכוונה, שזה יהיה מנוגן עם הרפסיקורד. שימו לב שהסולם אחר לגמרי, שוב, אחד מההבדלים הגדולים בין הגרסאות האלה, שמנוגנות בכלי התקופה של בך, מה שנקרא היפ. Historical Informed Performances, הקלטות מודעות היסטורית, שהם נשמעים, הסולמות נשמעים יותר גבוהים. מחקרים מודרניים גילו שהכלים היו מכוונים שונה, ולכן הגרסה של גלן גולד נשמעת ככה.
קונצ'רטו ברי מינור, וזה עדיין נקרא רי מינור, אבל בכלל לא נשמע כמו רי מינור כשזה זה. זה לא נשמע כמו רי. אפשר לראות את צליל התווים, זה נשמע כמו רי במול. כיוונו את הכלים שונה, ועוד הבדל רציני באיך שצריך לבצע את הדברים האלה. נשמע את הפרק במלואו, ונראה, כן, בטהובן, סליחה, באך, הקונצ'רטו הזה שלו, הוא באמת קונצ'רטו כמעט בטהובני, זה קונצ'רטו ענק. שוב, זה לא, הפרקים לא כל כך ארוכים, אבל באך באמת מתחכם מאוד כאן, הוא מרשה את זה לעצמו. וזה כנראה גם נוגע לנסיבות שבהן, שלהן היצירות האלה היו מיועדות, בלייפציג, יצירות חילוניות של תלמידי המוזיקה שמנגנים בקפה, שם כל הסטודנטים מנגנים את זה, והילדים של באך, וכולם מוזיקאים אילאיים שמנגנים את זה גם שם. אז באך באמת מרשה לעצמו להשתולל פה עם הצורה, וזה באמת צורה, כמעט פרוטו צורה צונטה שבאך עושה. יש פה דברים מאוד מאוד מעניינים, למשל, העניין שבקונצ'רטו של קונצ'רטי או יצירות ברוק, באופן כללי אנחנו מוצאים את מה שנקרא ריטורנלו, את האלמנט שחוזר הרבה מאוד פעמים, ופה ודאי שיש לנו את הריטורנלו המפורסם שמתחיל את הפרק. זה חוזר, שוב, באופן סטנדרטי, בצורות ברוק, בכל מיני פעמים בפרק. פה, אחר כך פה, בסולם אחר, אחר כך פה, עוד פעם בסולם אחר, ובסוף פה, בסולם המקורי. כבר אנחנו רואים שיש פה סוג של התפתחות של אותו ריטורנלו, הוא לא זהה בסולמות האחרים שלו האלה. קורה פה משהו אחר. אבל יותר מזה, חוץ מאותו ריטורנלו, יש לנו פה כבר שני נושאים שמאוד מזכירים את צורות הסונטה שתבונה מיד אחר כך. יש לנו סוג של נושא ראשון שמוליך מיד לפיתוח. וחוזרים לאותו ריטורנלו. יש לנו נושא שני. ויש לנו את החזרה הגדולה של שניהם בתור משהו שממש נשמע כמו חלק פיתוח. אז בהרבה מאוד מובנים, הקונצ'רטים האלה של באך הם הקונצ'רטי הראשונים לכלי מקלדת, ממש ככה. הם ממסדים פה ז'אנר. ובואו נשמע את הפרק הנהדר הזה מתחילתו ועד סופו, על כל המורכבות שלו, ואני אזכיר מה זה כל דבר כשהוא מגיע. מתחילים ריטורנלו. עובדת, לא? עכשיו זה... לא, זהו. כן, זה פינוק, אני תפרה את ההקלטה. וריטורנלו שוב. עכשיו, בצורת ברוק סטנדרטית, הריטורנלו בא פעם ראשונה, משהו אחר, פעם שנייה, עכשיו שוב משהו אחר. והמשהו האחר הזה הוא בעצם נושא ראשון פלוס פיתוח של אותו הריטורנלו. שימו לב, נושא ראשון, שעוד מעט נושא הריטורנלו משתלב איתו. משתלב. ועד שנגיע שוב לריטורנלו, שיסמן לנו את סוף החלק הזה, בואו נראה באמת את ההקלטה הנהדרת. זה מה שנקרא בנצ'מרק.
הקלטות, מהקלטות האלה שתמיד מודדים הקלטות אחרות לפיהן. הקלטה של פינוק. עם האנגליש קונצרט. באמת נהדרת, וכל הסולנים של הרכב הזה הם נהדרים. וגם פינוק עצמו על ההרפסיקורד, ודאי. באמת מומלץ. הרפסיקורד, צ'מבלו, זה כלי שיכול להיות נורא מעצבן ומכני. כשזה מנוגן טיפה פחות באומנותיות ממה שזה כאן. אז הקלטה נפלאה. הבדל עצום בין צ'מבלו לפסנתר זה היכולת לנגן בדינמיקה. פסנתר יכול לנגן חזק או חלש, צ'מבלו לא. לכן הכלי מצלצל הרבה יותר מכני. אבל ברור שפסאז'ים כאלה נכתבים לכלי כזה. לצ'מבלו, לא לפסנתר. או לעוגב. אנחנו בנושא השני. שכחתי להגיד את זה. עברנו לאזור הנושא השני, זה ברור. עכשיו שימו לב, אנחנו מגיעים לרמז של הריטורנלו, אבל עוד לא ממש שם. זו הדרך שבה באך מפתח את הנושאים שלו. המאסטר הכי גדול בהיסטוריה, פשוט ככה. ועכשיו התמרור הרציני, בעצם באמצע הפרק, הריטורנלו בפעם השלישית. וככה בטהובן בעצם מסמן את המעבר לחלק הפיתוח העיקרי של הפרק. היה לנו כבר חלק פיתוח אחד אחרי הצגה של הנושא הראשון, ועכשיו יש לנו חלק פיתוח שני של הנושאים. נושא שלישי קצרצר מוצג כאן, ואחר כך פשוט פיתוח של שני הנושאים העיקריים של הריטורנלו, נושא ראשון ונושא שני, עד סוף הפרק. וזה כבר יהיה, אני חושב, ברור לגמרי בהאזנה, שאנחנו מתעסקים באותם חומרים תמטיים ששמענו עד כה. ברור שזה זה. ואכן מומלץ להקשיב גם למשל לגולד, שזו הקלטה נהדרת על פסנתר, או הקלטה של גאון שמנגן את זה, ונותן את הפרשנות שלו ליצירה הזאת, והיא נשמעת כל כך טוב. ואפילו לגרסת העוגב הכנסייתית עם הקנטטה, מומלץ. הן כולן נפלאות. אין לו דברים שבאמת המצלול של הכלים האלה, של לוגב ושל הרפסיקורד, הרבה יותר הולם אותם. תשוב את יצירות העוגב המפורסמות כמו התוקת האופוגה.
וחזרנו לריטורנלו בפעם האחרונה או לפני האחרונה למעשה, כי ברור זה ייסגר שוב בסיום סיום של הפרק. פעם אחרונה. כן, זה הקונצ'רטו הקינו, הקונצ'רטו הראשון לכלי מקלדת של באך. שאר השישה הם גם נהדרים, אני חושב שזה המפורסם שבהם, ובאמת הפרק הזה הוא הגדול והמורכב שבפרקי הקונצ'רטו. אנחנו עוד נשמע את הקונצ'רטו לכינור, שגם מתקשר עם הסדרה הזאת של הקונצ'רטי. אבל אני רוצה להשמיע עוד מהקונצ'רטו הזה את הפרק השני המאוד מאוד יפה, שגם בנוי על צורת ברוק מאוד בסיסית, שבאך מרחיב אותה, או מביא אותה לממדים הגדולים ביותר שאפשר. אנחנו מדברים פה על דברים שדומים לשקון או לפסקליה, מה שנקרא ground bass, שיש לנו קו אחד בבס, והקו הזה חוזר כמה פעמים בדיוק כמו שהוא, בלי שינויים בכלל, ועל הקו הזה בונים כל מיני דברים מאוד יפים למעלה. הפרינציפ הזה הוא מאוד פשוט. לא איטלקי, אני עדיין באותו קונצ'רטו, יונה. אני עדיין בפרק השני של הקונצ'רטו הראשון לפסנתר, לכלי מקלדת. אז הפרינציפ הוא מאוד פשוט. הבאס שחוזר כל פעם, מתחיל באמת את הפרק. שימו לב שיש לנו פה מנגינה די ארוכה בתור הבאס הזה. זה לא איזה משהו פשטני, זה ממש מלודיה ארוכה, מבוססת ומאוד מעניינת בבאס. בואו נזכר, התווים הראשונים... רגע, צריך להשתיק מיקרופונים, סליחה, מותר, אפשר לפתוח, אבל כן. התווים הראשונים, נזכור אותם. רגע. אז בפעם הראשונה שזה חוזר, ברור, אותו דבר בבאס, ולמעלה, הצ'מבלו מנגן את העניינים היפים שלו. הפעם השנייה שזה חוזר, באך חוזר בסולם אחר, בשביל לתת לנו את תחושת ההתפתחות הנהדרת הזאת. והפעם הבאה שזה חוזר, שוב בסולם אחר. זה מדהים. והפעם הבאה שזה חוזר, שוב בסולם אחר. ואיזה יופי של מוזיקה נוצרת רק מלשמוע את הפרזות האלה בסולמות העוקבים שלהם. אחד, שני, שלישי. זה דומה מאוד, מי שזוכר, למה שבאך עושה במתאוס פסיון למשל. כשהוא מעמיד עמודי תווך ביצירה בסולמות שונים בשביל לתת תחושת המשכיות כזאת. והוא באמת ממסגר לנו את זה בפעמיים בסולם המקורי. הפעם הראשונה שהבאס מתחיל והווריאציה הראשונה שלו. והפעמיים האחרונות גם הן בסולם המקורי.
בואו נשמע שוב את כל הפרק הנהדר הזה, ואני גם אספר עליו. אני לא יכול לדבר יותר מדי על שקט היום, אין לי זמן, אני חייב להשמיע את המוזיקה ואני גם מאוד רוצה, אז אני אולי אקלקל מעט את החוויה בעוד קצת היסטוריה, אבל עוד מעט, בואו נקשיב. ואנחנו מגיעים, שימו לב, מי שמזהה את המצלול כבר, עכשיו. שוב, המלודיה הזאת בבאס, ועליה, הדברים המאוד יפים האלה למעלה בהרפסיקורד. האגדה המקובלת לגבי היצירות האלה, לגבי הקונצ'רטי, לכלי מקלדת של באך, וגם לגבי הקונצ'רטי האחרים שלו לכלי סולו, לגבי הקונצ'רטי לכינור למשל, נובעת מהביוגרפיה הראשונה הגדולה של באך, שנכתבה בסוף המאה ה-19, הרבה זמן אחרי שהדבר עצמו קרה, ב-1880 פיליפ שפיטה הוציא את הביוגרפיה, יוהן סבסטיאן באך, ביוגרפיה מאוד מאוד משפיעה, אבל ב-1880, כמה הוא כבר יכול היה לדעת באמת על מה קרה אז? הרבה מאוד מיסקונספציות על באך יש לנו בגלל ביוגרפיות מהמאה ה-19 מהסוג הזה. לא רק של שפיטה, יש עוד כמה. אבל הייתה להם באמת את הנטייה של המאה ה-19 לאתר את זה ברומנטיקה. למשל, שלדעתו של שפיטה שביר מאוד שזה הולחן בשביל משק הבית של משפחת באך, בשביל שכולם ניגנו את זה שם ביחד, כל הילדים, ובאך האבא הוא הסולן. יכול להיות שבאמת ניגנו את זה שם. העשייה המוזיקלית של באך ומשפחתו בלייפציג הייתה לא תאמן, זה היה מפעל לייצור מוזיקה. לכן גם הקשרים ההדוקים האלה בין מוזיקה של קנטטות לבין המוזיקה הזאת. המחזור הזה של מוזיקה הוא חשוב כשזאת תעשייה, והעובדים בתעשייה היו כל המשפחה. כל הילדים של באך עבדו בזה. אז יכול להיות שבאמת ניגנו את זה שם כל הילדים ביחד. דבר אחד שהוא כנראה מעל כל ספק, זה שתפקידי הסולו בקונצ'רטי האלה מיועדים לבאך עצמו. גם כן נגן העוגב או נגן כלי המקלדת הטוב ביותר באירופה בתקופתו, בלי בכלל ספק, וגם כאחד הכנרים הטובים באירופה. הוא הנגן. הגענו למעגל הרביעי של הקו שחוזר לסולם המקורי. עוד בלבול מאוד רציני לגבי היצירות האלה, ואנחנו נגיע לזה עוד מעט בקונצ'רטו לכינור, בקונצ'רטו השני לכינור, זה ש יש מחקרים שגורסים שהיצירה כמו זו למשל הולחנה בהתחלה לכינור בכלל, ואחר כך באך עשה לה מה שנקרא טרנסקריפציה לכלי מקלדת. יש רגליים לסברות האלה, בגלל שבאך באמת מחזר את המוזיקה בכל כך הרבה צורות,
יש קיימות טרנסקריפציות גם לכינור וגם להרבה מאוד כלים אחרים של המוזיקה הזאת. אבל קשה מאוד לדעת מה המקור או אפילו ממתי בדיוק הקונצ'רטים האלה. ההשערה שלי היא שזה מהתקופה בלייפציג. נשמע לי מאוד משכנע, בטח שאני שומע את זה, את המוזיקה בתוך קנטטה מלייפציג. זה עושה אותם הרבה יותר מאוחרים מהברנדנבורגים. יפים באותה מידה. עוד אוסף תזמורתי נהדר מלייפציג, שאני מקווה להיכנס אליו איתכם בשבוע הבא, זה כמובן הסוויטות התזמורתיות. עוד אוסף של באך, של יצירות תזמורתיות נהדרות, שגם הוא ראוי לערב, וגם הוא מאותה התקופה. והנסיבות די דמות, אוסף יצירות. למה? אין קונצנזוס. הקונצ'רטו הראשון לכלי מקלדת של באך. זה באמת יצירה ענקית, נהדרת, נפלאה להזנה, אבל אני רוצה באמת להתקדם לעוד כלי, לכינור, ואני מקדיש את זה ליונה, שמאוד אוהב את הפרק הזה, או את הקונצ'רטו הזה. הקונצ'רטו השני לכינור של באך. וזה בדיוק מה שאמרתי קודם. הקונצ'רטו השני לכינור של באך הוא מהמפורסמים והיפים ברפרטואר, באמת מאלה. הסברה המחקרית המקובלת היא שהוא נולד בתור קונצ'רטו בכלל לכלי מקלדת. אבל יש מחקרים הפוכים שטוענים שהוא נולד בתור קונצ'רטו לכינור מתקופת קטן. ואז אין לנו את הגרסת כינור. יש לנו את גרסת המקלדת. שזה בעצם הקונצ'רטו השלישי מסדרת הקונצ'רטו לכלי מקלדת שבאך אסף. הגרסה למקלדת נשמעת ככה. אמרתי, מהיפים והמפורסמים. זה הקונצ'רטו השלישי לכלי מקלדת, להרפסיקורד, של באך. אבל כנראה, שוב, מחקרים טוענים, שזו לא הגרסת המקור, וגרסת הכינור, שאין לנו אותה במלואה, שהיה צריך לעשות לה רקונסטרוקציה. כבר רקונסטרוקציה נעשתה, אגב, במאה ה-19. לא, היא לא, לא מודרנית. אבל עשו לה רקונסטרוקציה מכמה גרסאות שנמצאו מתווים שבאך לא בדיוק חתם עליהם, סיפור ארוך מאוד איך עשו את זה, באמת סיפור מורכב, אבל בסוף יש לנו קונצ'רטו נפלא לכינור, שכנראה באמת נכתב לדעתי במקור לכינור, ובואו נראה כאן גם את הפרק המשגע הזה, יונה ביקש את הפרק השני, אבל בואו נשמע גם את הפרק הראשון, ששוב, בנוי באופן מאוד יפה עם חלק פיתוח, ממש ככה. יש פה חלק פיתוח נהדר, זה עדיין לא צורת סונטה, זה ברור, אבל זה קונצ'רטו ברוקי נפלא של באך שמפתח את הנושאים שלו נהדר. נושא ראשון, שמענו גם קודם. נושא שני. חלק פיתוח. ממש נשמע ככה. פשוט נשמע. כמו חלק פיתוח. ורקפיטולציה לכאורה, סיום שהוא כמו ההתחלה. בא חולך על צורות הברוק, מפתח אותם, בדיוק כמו שהוא צריך וכמו שהוא רוצה, ועושה את זה נהדר, והיצירה הזאת באמת כל כך הולמת לדעתי לכינור. בואו נשמע. ממש עוול לדבר תוך כדי המוזיקה הזאת. אבל כן, אני ממש ממליץ להאזין לזה. בטח.
ועוד הקלטה מומלצת שדני פה, דני ליאור כאן, אני חייב להגיד לו תודה, המליץ לי לאחרונה על כנרית נהדרת, כנרת, שמבצעת בך. אני בהחלט ממליץ להאזין גם להקלטה הזאת, מי שיש לו שירותי סטרימינג. רייצ'ל פודג'ר, נפלאה. תודה דני. הרבה יותר מעודן ממה שאנחנו שומעים עכשיו. ושוב, עדיין, כהקלטה ראשונה, או כלהזנה, בגרסה דפיניטיבית. גם זו, שאנחנו שומעים מאוד מומלצת. ופה ניסיתי למצוא את שמות הסולנים ולא הצלחתי. זה האנסמבל, האנגליש קונצרט. רק את שם המנצח יש בקרדיטים. אז אפשר לשמוע אפילו מאופי המוזיקה, המלודיה של הכינור, אופי הנגינה. וזה... אני כותב, הכנר הראשי, פינוק. הגיוני? יש את הקונצ'רטו הכפול, יש את ההרפסיקורד סטאף. כן, אבל אוקיי. הוסחה דעתי. נכון, לפי נכון. וחלק הפיתוח. היצירה הזאת מלאת חיוניות, היא כל כך יפה. אז גרסת הכינור כנראה שיותר אהובה או יותר מנוגנת היום, ואני חושב שזה מוצדק. שוב, זהו, שם הייתי מסוג הפרזות האלה. המחקרים משוכנעים כנראה שבסופו של דבר המקור הוא כינור, בגלל שזה נשמע מוזיקה לכינור. המלודיות בסופו של דבר כתובות לכלי כזה כנראה. אם תרצו, והמוזיקה מענגת באמת, ואני יודע שהיא מענגת, תקשיבו לשתי הגרסאות. באוסף מהסוג שאני מראה, יש את שתיהן. כאן יש גם את הקונצ'רטו לכינור השני, שאותו אנחנו שומעים עכשיו, וגם את הקונצ'רטו לכלי מגלדת השלישי, באותו האוסף. ואפשר פשוט לשמוע אותם, צד לצד. נהדרות, כל אחת הסוגה. אבל באמת, מתוך הבלגן הקולוסלי, שהרבה מיצירותיו של באך הם בלגן קולוסלי מחקרי, זה מהכי מבולגן שיש. זה... אין הרבה יצירות שהמקור שלהם כל כך מבולגן כמו אלו. אנחנו עדיין בתוך חלק הפיתוח הדי ארוך של הפרק. הוא נפלא ומרתק לכל אורכו. ברור שאנחנו מגיעים עכשיו לפתיחה שוב, לאייפרט. Thank you.
נהדר, ולא פלא שהקונצ'רטו הזה באמת כל כך אהוב וכל כך מנוגן. זה אחד מהיצירות הכי מנוגנות או הכי מבוצעות של הכלי, של כינור. ברפרטואר בכלל, מסתבר שוב לפי גוגל. הפרק השני כנראה הוא הסיבה. למרות שהפרק הזה נהדר, וזה פרק שאני יודע שיונה אוהב. הפרק השני, השקט של הקונצ'רטו, נהדר, מהיב ביופיו. על הרקע של המוזיקה הזאת, דני, בוא תפתח מיקרופון ותספר לנו קצת על הביצוע ההוא, שהמלצת. פשוט מקוצר זמן, נשמע את זה, נדבר תוך כדי המוזיקה. פשוט אני רוצה קצת, בוא נתחיל לשמוע את זה, קצת האווירה, ואז תספר לנו. חבל לדבר עכשיו. כן, זהו, אבל אני פשוט חבל שלא ידעו. זה מה שאני רוצה להגיד. עצוב לדבר על זה, נכון. מוזיקה נהדרת, כן. הפרזות הארוכות האלה. ודבר איתנו קצת על, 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 על הביצוע. אבל לפני כן התרשה לי בשנייה, כן. להזכיר, דיברת על אותו קפה צימרמן. נכון. אז על שם אותו קפה צימרמן יש הרכב מודרני שמוקלט על לייבל אלפא בשם קפה צימרמן. קפה צימרמן ההיסטורי שבו באך היה מופיע עם, עם הקולגיום של התלמידים שם, של הסטודנטים. כן. ומדבר על הקלטות, אולי יש להם 10 דיסקים סך הכל הם הוציאו, רובם באך, יש איזה דיסק מופלא של ויוולדי שהם הוציאו, וזה אחד של CPE באך, זה פשוט הרכב חווייתי, מאוד אותנטי, הכל אצלם מאוד מאוד אותנטי, מאוד עדכני, וצריך לשמוע את זה כביצוע אלטרנטיבי. אני ממש מנסים על ההרכב הזה. נהדר. חוץ מזה עוד הרכב קטן בשם סטרטווריה, הרכב, הקיבורדיסט, ההרפסיקול פלייר, המוביל שלו בשם ברנרד קלר, זה הדיסק, ואני ממש מוליץ, זה לייבל, גם כן, לייבל בוטיק בשם מיר הרי. אתה יכול לרשום את זה בצ'אט? ומי שירצה שבאמת יחפש את זה בשירותי הסטרימינג? גם אמיץ, באמת לכולם לשמוע את זה, כי ביצוע אלטרנטיבי לקיבורד קונצ'רטוס. ואם מדברים על ה... באמת על ה... ביצוע נהדר לקונצ'רטי לכינור, אז אני מאוד אוהב את רייצ'ל פוג'ר. כן, זה מה שהראיתי קודם. מדובר בכנרת בחסד, כנרת זו. אני לא טועה. היא מתמחה במוזיקת ברוק. זאת אומרת, יש לה... הכינור שלה הוא כינור מתקופת הברוק, הוא כינור, הוא נשמע נפלא, הוא מאוד ענוג, צליל ברוקי אמיתי, וההרכב שלה הוא הרכב שהיא בכלל מתחת, זאת אומרת, מה שלא, הוא תיבוק את ההרכב של האינסטרים. אבל מה שמיוחד אצלה באמת זה שההתמחות שלה היא רק בברוק, מיוחד בבאך וביוולדי. זה אני חושב שאני מתמחות מהקלטות שלה. כן. אני לא חושב, אין, תודה דני. אז זהו, חשוב היה לי לדבר באמת על ביצועים והקלטות בהקשר של היצירות האלה, כי הן באמת שונות זו מזו. אני ראיתי בהתחלה הרי כמה דוגמאות של עד כמה היצירות האלה יכולות להיות מבוצעות שונה, ולכל הקלטה מהטובות האלה או מהמעולות האלה יש באמת הרבה מאוד ערך. באמת היצירות האלה הוקלטו מאות או אני חושב שאלפי פעמים. אי נדע, אני שלחת משהו. יופי, תודה. כן, זה ה... מי שעשה את זה דבלקליק יקבל תגונה של להזיז. אז זהו, היום כשזה כל כך זמין בשירותי הסטרימינג, באמת צריך רק לדעת את מה לחפש.
הילדים של באך היו באמת מעורבים ב... אפילו יכול להיות שבהלחנה למשל של חלק מהיצירות שאין לנו את ה... שלא נכללות באוספים האלה של באך, למשל הקונצ'רטי לשתי מקלדות, לשלוש מקלדות ואפילו לארבע. והיה מאוד מאוד רומנטי לחשוב שבאמת כל המשפחה נגנה את זה שם. וכל המשפחה הלחינה את זה ביחד. הסברה הזאת של שפיטה אולי לא מבוססת, אבל בעצם למה לא? ואז הקונצ'רטו הכפול לשני כינורות, שאני חושב שזה... בואו נסיים בטופ. הקונצ'רטו הכפול לשני כינורות, תמיד יהיה גולת הכותרת של כל דיון על הקונצ'רטי של באך. יצירה שכמעט לא צריך להציג אותה מרוב שהיא מפורסמת, וזאת תהיה גם הפוגה הראשונה שנשמע היום. באך פה מלחין יצירה בשיא הקונטרפונקט הבאכי, כמו שהוא יודע לעשות, וזו יצירה שאנחנו יודעים בדיוק למה הוא הלחין אותה. הוא הלחין אותה בשביל אותו הקפה, בשביל אותו הקולגיום בלייפציג, יצירה באמת של באך מהתקופה המאוחרת, באך הבוגר, השלם, המושלם ומה שנרצה. הקונצ'רטו הכפול לשני כינורות, וכן, הכנר האחד הוא באך, השני, אחד הילדים. מה שלא יהיה. בואו נשמע איזה קונטרפונקט עילאי קורה כאן. זה מה שנקרא קנטוס פירמוס של פוגה, הנושא הראשי של פוגה. תשמעו כמה הוא מסובך. אין אתגר גדול מנושא כזה לכתוב עליו פוגה, ובאך עושה את זה בהנאה גדולה. אני אסמן איפה הקולות, ארבעת הקולות של הפוגה נכנסים. שימו לב, קול ראשון. קול שני. כל רביעי מגיע עכשיו, וככה יש לנו ארבעה קולות של פוגה הכי מורכבת בעולם, והיצירה הזאת נשמעת מסיבית וכלילה בו זמנית בגלל הפוגה הלא תאמן הזאת שכתובה כאן. לא פשוט ליהנות. שני כינורות בדיאלוג נפלא זה עם זה. אינטראקציה, איזון חוזר משני הכלים וסדרת המודולציות הגורת כאן. מי שמכיר מודולציות יודע מה זה, נהנה מזה כל כך. זו נחשבת באמת אחת מיצירות המופת הגדולות של באך, הקונצ'רטו הכפול ושני כינורות גבוה שם, ביצירות המופת הכי גדולות בהיסטוריה, לדעתי. מדהים.
תודה רבה לכם.